אני אצליח בעתיד. אני אגשים את כל החלומות שלי. אני אדם טוב ומועיל לחברה. שלום לכולם, שמי שירה יצחקי, תלמידת כיתה ו'2 מבית הספר משה שרי, למעליות השיח הרטוריקה והתקשורת בעיר רמלה. אני תמיד רואה את הטוב באדם ואת הטוב בכל דבר. גם אם אני נתקעת במכשולים, אני תמיד מחייכת וחושבת שהכל לטובה. ואני מאמינה בחשיבה חיובית כדרך חיים. כמה פעמים שמעתם את המשפט, תחשוב טוב יהיה טוב? כמה קל להגיד וכמה קשה לבצע. עצרתם פעם לבדוק עם עצמכם כמה מהמחשבות שלכם הן מחשבות שליליות? מחשבות של דאגה, מחשבות של כעס, של חוסר אונים או תסכול? אף אחד מאיתנו לא רוצה לחיות במציאות כזאת, בהרגשה קשה ושלילית, עד שובעת את החיים בדברים קודרים. אפשר לחיות אחרת באמצעות חשיבה חיובית כדרך חיים, כי מחשבה יוצרת מציאות. החשיבה החיובית היא היכולת של אדם לבחון כל מאורע שקורה לו או מתרחש בסביבתו בצורה חיובית. החשיבה החיובית תופסת כל אירוע כסימן דרך המסייע לאדם להגיע להצלחה. אנשים רבים מאמינים שכל מה שקורה לנו בחיים הוא תוצאה ישירה של המחשבות, האמונות והרגשות שלנו. אני מאמינה שמה שאתה מתמקד בו זה מה שאתה מושך אליך בחזרה, לטוב או לרע. לדוגמה, תלמיד מתמקד במחשבה שהמורה כל הזמן נטפלת אליו, מחפשת אותו, לא מאמינה בו, מכשילה אותו, והוא לא מצליח בלימודים בגלל המורה הזאת, יהיה כועס ומתוסכל, ולכן ימשיך להפריע, ולא ננסה להתאמץ כדי להצליח ולעשות שינוי בקשר שלו עם המורה. אני הייתי מציעה לו לחשוב חיובי, לחשוב מה הוא יכול לעשות אחרת, טוב יותר, כדי שיצליח לשנות את המצב הזה. גם במצבים בלתי אפשריים, כמו עכשיו, בתקופת המלחמה והחשש לגורל החטופים. אני הייתי ממליצה למשפחות לא לאבד תקווה, לחשוב חיובי ולהאמין שהם עוד ישובו הביתה. המחשבה תיצור מציאות. אני כבר יודעת מה עובר לכם בראש. היא באמת רוצה שנתעלם מהקושי, מהאתגרים, מהכאבים ומחוויות קשות? היא באמת חושבת שזה אפשרי? אז זהו שלא. חשיבה חיובית היא לא התעלמות מקשיים. אנו נעזרים בחשיבה חיובית כדי להתמודד עם כל משבר ועם כל קושי ולהתגבר עליהם בהצלחה. תחשוב טוב יהיה טוב. היתרונות של החשיבה החיובית הם עצומים. יכולת להפחית סטרס, חרדה ודיכאון ולהגביר את תחושת אושר וסיפוק. זה מתכון להצלחה. זה טוב לנשמה וזה טוב לבריאות וזה יוביל אתכם רחוק. אז אם אפשר לאמן את המוח שלנו לחשוב באופן חיובי בחיי היום